בוקר טוב, יום שני, מסכת בבא קמא, דף צדיק ה'. הברייתא מביאה מחלוקת בין רבי יהודה ורבי מאיר. תנו רבנן, גוזל רחל וגזזה, כלומר הוא גזזה את הצמר, פרה וילדה, משלם אותה ואת גזעותיה ואת ולדותיה. כלומר הוא משלם את כל מה שהשביחה, אבל בפשטות הוא קנה את הבהמה הזאת בשינוי, ולכן הוא רק צריך לשלם את הגיזות, את הוולד ואת הפרה כמובן. רבי יהודה אומר, גזלה חוזרת בעיניה. כלומר, בפשטות הוא סובר שהשינוי לא קנה, כלומר זה לא נחשב כשינוי, הגזלה חוזרת בעיניה, והגיזות והוולדות הם של הגזלה. עכשיו, רבותינו הראשונים התלבטו בהבנת רבי יהודה. בפשטות, הסיבה של רבי יהודה, בגלל שהוא קונה את השבח בשינוי. אבל הפרה עצמה היא חוזרת לבעלים. כלומר, יש שינוי, אבל השינוי לא חל על כל הבהמה, אלא הוא חל רק על הגז או על העובר. ובאמת, הרמב"ן הביא לזה ראיה, כי כתוב בתוספתא שאדם שגנב פרה מעוברת וטבח אותה, משלם תשלומי 4 ו-5 של דמי פרה שעומדת לילד. לעומת זאת, אם הוא גנב בהמה מעוברת שאחר כך ילדה, ואז הוא טבח את עוברה, הוא משלם תשלומי כפל, הוא פטור מדמי 3. לעומת זאת, גנב פרה מעוברת וילדה, ואחר כך הוא טבח את הפרה עצמה, אז הוא משלם תשלומי כפל כשעת הגניבה, ותשלומי 4 ו-5 כשעת תביחה ומכירה. זאת אומרת, יוצא שאת העובר הוא קנה בשינוי, ואת הבהמה עצמה הוא לא קנה, ולכן הוא משלם את תשלומי 4 ו-5 על הפרה, אלא שהוא משלם את התשלומי 4 ו-5 כשעת התביחה ולא כשעת הגניבה. אבל יש כמובן מרבותינו הראשונים שסוברים לא כך. יש מרבותינו הראשונים, הראש ואחרים, שאומרים שהוא קנה את השבח ואת הגוף בשינוי. זאת אומרת, לא רק את השבח הוא קנה, אלא גם את הבהמה הוא קנה. והברייתא הזאת, התוספתא הזאת שהרמב"ן הביא אותה, היא באמת סוברת ששינוי אינו קונה. אוקיי, אז זה נושא אחד ש... יש לדון בו. שאלה נוספת שמרתקת בגמרא ורוצה לעשות הבחנה בין עמי הארצות לבין תלמידי חכמים. הגמרא אומרת שאדם גזל, במקרה שאדם גזל שדה מחברו, הוא מחרה לאחר ואותו אחר השביחה, הרי ואחר כך בא נגנב והשדה יוצא מתחת ידו, כשהוא גובה את הקרן מנכסים משועבדים ואת השבח מנכסים בני חורין. הגמרא מבינה, אם לא מדובר כאן בעם הארץ, שהוא לא ידע שקרקע נגזלת או לא נגזלת, ולמרות זאת, אנחנו אומרים שבעל הקרקע גובה את הקרקע ואת השבח. זאת אומרת, שלמרות שהוא היה שוגג, בכל אופן אנחנו קונסים. אומרת הגמרא, לא, מדובר כאן בתלמיד חכם. אבל באמת, לפי זה בעם הארץ, לא נגבה ממנו. האם באמת ההבחנה הזאת בין תלמיד חכם לעם הארץ קיימת בהלכה? אז בעל המאור אומר שאין החינמי. שאכן אנחנו מבחינים, ושבאמת מסקנת הגמרא היא שבמזיד יש קנס ובשוגג אין קנס, ובאמת יהיה הבדל בין תלמיד חכם לעם הארץ אם יודע את ההלכה ששוגג שקרקע נגזלת או לא. אבל לדעת הרייבד אין חילוק בין תלמיד חכם לבין עם הארץ, שלעולם אנחנו כן נקנוס, וזה לא משנה אם הוא שוגג או מזיד, כמו שאנחנו קונסים באדם שצבע, כלומר במטלטלים, כך אנחנו נקנוס גם בקרקעות. כך גם הרמב"ן חלק על הראב"ד, ולדינה באמת לכאורה לא אמור להיות הבדל, ובכל מקרה נקנוס. שלום שלום ובוקר טוב.